אתם יודעים, אני מסתכל על טלפון וזה נורא מעצבן אותי, לכולם יש טלפונים, נכון? פעם האנשים היו מסתכלים בעיניים, הנה, אתה גיל של קולונוסקופיה, נכון? פעם האנשים היו מסתכלים בעיניים, לא מדברים, היום כולם... עכשיו, זה מדהים, לכם יש 3 טלפון, כל אחד יש לו טלפון, שוכלל וזה, והכל עובר לפה. עכשיו, אני לא אתחסד, אני גם כל היום בפלאפון וזה, וכאילו, זה מעצבן אותי, הכל עבר לפה. כאילו, הודעות, לא משנה, מה שלומך, איפה השבעה, הכל עבר לפה. פעם היו מתקשרים, מדברים, לא, הכל גם בהודעות. גם הרגשות עברו להכל, נכון? כאילו, אתה גם רב בוואטסאפים, נכון? איך אתה יודע שמישהו כועס עליך בוואטסאפ? הוא מכפיל ב10 את האות האחרונה. כאילו, המילה לא הופכת להיות לא. או אם אתה רוצה לקלל מישהו, זה קוסם מקערס. זה מה שקורה. אתה רב בטלפון. ואיך אתה יודע שאתה נהנה? אני שולחת לאשתי, עודד, אהבת את העוגה? אני כותב לה, אתה כאילו אתה מכפיל את האות האמצעית. אתה כותב לה מאוד, נכון? זה התקשורת. ואיך יודעים שמשהו מצחיק? מה? כותבים 10 פעמים? מצחיק בקושי? 3. לא מצחיק בכלל? חי 1. נכון? כי אנחנו הפכנו להיות עצלנים. עכשיו, את העצלנות הזאת אני מעביר לילדים שלי. השבוע ישבתי עם הבן שלי קצת זמן איכות, ראינו סרט בבית, ואנחנו יושבים רואים סרט, תוך כדי מתחיל הסרט, אנחנו אוכלים פופקורן, והבן שלי יושב פה, אני מקבל ממנו וואטסאפ. אבא, תביא לי זירו. עכשיו אני מסתכל, הילד פה הדרק. הילד פה, ואני מסתכל עליו, ואני אומר לו, תגיד לי, הדרק, אתה סנטימטר ממני, אתה לא יכול להרים את המבט ולהגיד לי, אבא, בבקשה תביא זירו? הוא מסמס לי שנייה אחרי, הוא אומר לי, אני באמצע סרט. השיא של העצלנות, אני ואשתי אחרי רבעון עשינו סקס, ובאמצע הסקס פתאום אני מקבל הודעה מאשתי. ער? החזרתי לה. בשעה כזאת מסמסים. היא כתבה לי, אתה נהנה? אמרתי לה, אני מאוד. ואת? כתבה לי 1.